אנחנו יכולים להיות גאים מאוד בישראל ובתעשייה שלה. סטארט-אפים הישראלים נמכרים במיליארדי דולרים. בכל מחשב כמעט יש מעבד שמיוצר כאן בישראל, ובכל טלפון חכם יש משהו ישראלי. אבל יש תעשייה אחת שלעיתים אנחנו יכולים להיות פחות גאים בה. תעשיית הנשק הישראלי. איך הפכה ישראל למעצמת ייצוא ביטחוני שמכל העולם באים לראות אותה? אז אנחנו באמת מוכרים להמון מדינות, אנחנו מדברים היום על איזה 130 מדינות ברחבי העולם. זה כולל מקרים כמו למשל הפיליפינים, שנאמר על ידי הנשיא באופן מפורש שהסיבה שהוא רוצה לקנות נשק מישראל זה בין השאר כי ישראלים לא שואלים שאלות. דוטרטה כבר קנה רובי גליל, תבור, הוא קנה רובי גלבוע, הוא קיבל מקלעי נגב. למה צריך מקלעי נגב בשכונות עוני בפיליפינים? במשך שנים ארוכות ניהלתי מאבק משפטי לחשוף את המסמכים של משרד הביטחון מהייצוא הביטחוני הישראלי בזמן הג'נוסייד ברואנדה, אבל גם בזמן מלחמת האזרחים בבוסניה. העדויות על הרג אזרחים המוני במשטרים דיקטטוריים, שנעשה בנשק, תחמושת ואימונים כחול לבן, ובדחיפה של לוביסטים מהתעשייה, הובילו למחאה אזרחית שקיבלה תנופה לפני הבחירות לכנסת. אני לא רוצה נשק לנוצרים. אני לא רוצה נשק לנוצרים. אני לא רוצה נשק לנוצרים. אחד הפעילים הוא אלי יוסף, שהתפרסם בתקרית בהפגין מול בני גנץ. הוא בא אליי בהתנסות ואמר, אנחנו נעשה דברים טובים בשביל העם. נפגשתי איתו פעמיים מחוץ לבית שלו. הוא אמר דברים כמו, אנחנו לא נמכור, אנחנו לא נעשה. מצד שני, הוא לא התחייב. רוב חברי הכנסת, אין שמן של מושג מה קורה, זה לא אישו, והרבה מהרעיון זה להפוך את זה לאישו. מה הם צועקים? תאילן סחר בנשק, עם דם עשה בבורמה! 50,000 נשים וילדים נרצחו בדרום סודן עם נשק שלנו! מאבקים באופן כללי, צריך פרובוקציה, צריך משהו שיגרום לאנשים בכלל להקשיב. אם צריך בשביל זה לצאת הזויים שצועקים בכנסים, בסדר, אז נצא הזויים שיוצאים בכנסים. מסקר American Friend Service Committee עולה נתון מפתיע. מעל ל-70% מהישראלים מוכנים שישראל תפר את החלטת האום, אותה החלטה האוסרת ייצוא נשק למדינות מפרות זכויות אדם, כל עוד התמורה לכך היא כסף. הגענו לפה, הקמנו מדינה ושכחנו מה עברנו. כלומר, שאתה נזכר בהרגשה של סבל, זה מעורר חמלה, וזה בעצם מה שחסר היום בציבורית הישראלית, חמלה. כי אנשים מאוד מאוד דואגים לאוקיי, אנחנו, זה העניין הזה של לעולם לא עוד לנו. כמו שהיה צריך לא לעזור לנאצים בשום צורה או דרך מבחינת סחר בנשק, גם ג'נוסיידים אחרים, זה בורנדה, יוגוסלביה, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. עוד לא נגמר חודש אפריל וכבר עתרת 12 פעמים לעליון. רוב הפעמים זה נגמר או בדחייה על הסף, או בקביעה שמדובר בפגיעה בביטחון המדינה, או בצו איסור פרסום. זה לא מכריך את המאבק שלכם באיזשהו מקום? אני חושב שיש חשיבות להראות שהמקרים הם לא חריגים. זאת אומרת שיש מדיניות של ייצוא ביטחוני לכל המשטרים האלה. כל מקום שיש פשעים נגד אנושות וג'נוסייד, ואני מגלה שישראל מעורבת שם, זה בכלל לא שאלה של שיקולים. אני רוצה לפעול כמה שיותר מהר בשביל לעצור את זה. אז אם הייצוא לאותם משטרים אפלים הוא לא ביזנס גדול, מה האינטרס של מדינת ישראל לאפשר אותו? על זה ענה לא פחות מאשר ראש הממשלה. אנחנו נמצאים בעולם של אומות. האם יש כמה מדינות, אפילו מעצמות גדולות, שיש לנו אינטרס ברור לקיים איתם קשרים, חרף זה שזה לא בדיוק דמוקרטיות כמו לוקסמבורג. אבל אני יכול להגיד לכם שיש לנו אינטרס עצום לקיים איתם את הקשרים הללו וגם לטפח אותם. מבחינה עובדתית, אמפירית, השיטה הזו של למכור נשק תמורת הצבעות באום היא מעולם לא עבדה. יש מקרים חריגים כמו למשל ממשל קגאמה ברואנדה, וגם ישראל אומרת לקגאמה שהוא אחד המנהיגים היחידים שהיחסים הבילטרליים בין המדינות באים לידי ביטוי גם בפורומים הבינלאומיים. הממשל של פול קגאמה ברואנדה הוא אחד המשטרים שעברו את הזעזועים הגדולים ביותר בשנים האחרונות. חודש צוינו 25 שנים לרצח העם במדינה, בו נהרגו כ-800,000 איש. ישנן עדויות רבות לפיהן ישראל מכרה נשק גם למשטר בני ההוטו שאחראי לטבח, וגם לקגאמה, שתפס את השלטון לאחר הטבח. את ישראל לא מעניין מי נמצא על כס השלטון. כל מי שנמצא, כל עוד שהוא מקדם את האינטרסים של ישראל, ישראל עובדת איתו. מבחינתך המטרה הסופית שאולי תביא באמת לסיום העזרה הישראלית, נקרא לזה, למחירת נשק? אני חושבת שאיזושהי חקיקה בנושא תהיה אבן דרך חשובה, שאני חושבת שאנחנו מאוד דוחפים לכיוון שלה. בשביל שיקרה שינוי חקיקה,
אז צריך שיהיה שינוי במודעות הציבורית, כי פוליטיקאים בדרך כלל פועלים כאשר הם מרגישים שהנושא מעניין את ציבור הבוחרים שלהם. או לגויים או נשק לרבי מרצחים. אז רגע לפני יום השואה, אולי כדאי שהמנהיגים שלנו ייתנו שוב את דעתם על לקחי השואה. כי כמו שאמרה סער, לא עוד זה לא עוד, ולא לא עוד לנו. הרכבים יהודים פלסטינים בירושלים. זה אהבה מעורבת בין יהודים ופלסטינים. נושא חיובי שמציג אהבה כאילו בין אויבים. ערבים ישראלים ויהודים נפגשים ביחד במקום אחד למשך שלושה סופי שבוע. קשה מאוד לתאר כמה שזה נדיר. איך לעשות תקשורת הוגנת, איך לעשות תקשורת שהיא מקדמת שוויון, מחוקרת שאלות של יחסי כוח. זה בהחלט איזושהי אידיאולוגיה שנכנסה לי ללב, לנפש ולעשייה שלי. לתת כלים איך להעביר מסרים שיגרמו אולי סיכוי לשלום פה במקום הזה. להגיע לשטח, שם לראיין את האנשים, לצלם בפועל. לדבר על סוגיות שהן באמת קשות, ולנסות ככה להבין אחד את השני, זה יכול לגשר. איפה? תופסת תוכנית החלוקה את הפלסטינים מג'באליה. בעיות התחילו מבחינתנו עם הקמת התנועה הציונית. המשתתפות והמשתתפים לומדים איך להפיק כתבה מקדמת עיתונות של שלום. זה יכול להיות טור דעה כתוב או טור דעה מצולם, סיקור של אירוע, כתבת תחקיר בווידאו, אפילו תוכנית רדיו. הסדנאות מונחות על ידי שני מנחים, פלסטיני פלסטינית או ישראלי יהודי. התוכנית הזאת עוזרת לעיתונאי צעיר לחלוק את החוויות של עיתונאי קצת יותר ותיק. אם את חושבת שמישהו בעולם יאמין לאדברסרי. תקשורת שלום היא תקשורת בעצם שמניחה שאם אנחנו נמצאים בסיטואציה של קונפליקט, היא רוצה לא לקדם את מערכת היחסים הקונפליקטואלית ולהזין אותה, אלא להפך. עסקנו בסוגיות הקונפליקטואליות הישירות של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסינו לשאול את השאלות איך עיתונות שלום צריכה לטפל בהן. עסקנו בקבוצות המודרות משיח השלום, שאנחנו בדרך כלל לא שומעים את הקול שלהם ומה עמדותיהם ומה הם חושבים ואיך הם רואים גם את המלחמה וגם את תהליך השלום. מה בין חופש הביטוי להסתה? תקשורת שלום, זה משהו שלדעתי הוא חסר באקדמיה בישראל, כי לא מספיק להכשיר אנשים להיות עיתונאים, אנחנו גם צריכים עיתונאים שיעשו שינוי. אין פרות קדושות ושלא יהיה מצב שאתה לא תחקור נושא כי אתה מפחד. יצרו כתבות על מאבק התושבים בחאן אל אחמר, סיקור הקמה של גן דו-לשוני, טור דעה ביקורתי על התוכנית פאודה, סיקור חקתון לקידום שלום, כתבה על הרכב מוזיקלי יהודי-ערבי וסיפור אישי של בת למשפחת הקורים מ-48. החיבורים האלה, האינטראקציות האלה והניסיון שרכשתי עם צוות המנחה, זה ללא ספק משהו שאני אקח איתי, לא רק עכשיו, אלא לשנים הבאות. אני חושב שכל אדם שמתחיל בתקשורת, כדאי לו מאוד להיות כאן, ללמוד את הדברים האלה, אין שום מקום אחר שאפשר ללמוד אותם. הדרך להקמת הגן הייתה דרך לא פשוטה ולא קלה, והיו הרבה קשיים בדרך. לאחר שקיבוץ עברון אישר את הקמת הגן הדו-לשוני, ויש כל מיני אנשים שיקידו לך שהם לא רוצים ערבים פה וכל מיני כאלה. אני הצבעתי נגד בהצבעה, לגמרי. הסיבה שלא תמכתי זה היה כי חשבתי שקודם כל אנחנו צריכים לעשות שלום בתוכנו. התחושה הראשונית הייתה, אם אצלי בקיבוץ זה ככה, אז מה יש לי לחפש פה בארץ בכלל? ציבור הערבי הישראלי שנמצא בתוך המדינה הרבה יותר פתוח לאופציה הזו של שיתוף. כי הוא צמא לזה, הוא רוצה להיות שותף וחלק במדינה הזו. דוק איום, למה לא? למה לא לחשוף את הילדות שלנו בגיל רך כזה? לדבר הכי חשוב שאנחנו חיים ביחד. בוא נתחבר, בוא נהיה כל כך חופשיים. שנדע להרגיש כיף. אני
אני זוכר שכבר לפני, אבל גם אחרי שאח שלי נהרג, הבנתי שבמלחמות אין מנצחים ואף אחד לא יכול לנצח שם, גם אם לכאורה מישהו ניצח, אין שם מנצחים וכולם מפסידים ברמה כזאת או אחרת. ב-2015 היה את הגל טרור, ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה. המטרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון, להביא אנשים ממזרה, המכובדים של מזרה, המכובדים של עברון, ולעשות ישיבה משותפת. בגלל שהיינו בתקופה מאוד מאוד טעונה, הפחד היה שיתלעתו שם הרוחות, שיהיו ויכוחים שהם לא רצויים, במקום שיצא משהו טוב מהמפגש שלה, יצא ההפך. זה היה הפחד שלי, הפחד האישי. ומתוך זה, על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. אז קודם כל, כולם נחשפו שם לאיך הצד השני מרגיש. זה לקח לזה קצת זמן להגיע, זה התקדם במעגל, אבל בסוף התחילו לדבר על העניין של עצמאות ונקבה. אני אוהב את המדינה שלי ואני מבסוט עליה חבל על הזמן. אבל אני יודע שכמו שאנחנו הרווחנו את העצמאות שלנו גם על מותם של חיילינו וגם על לצערי הרב על תארת הנשק, וככה גם אין מה לעשות, גם מישהו הפסיד ביום העצמאות הזה. ופתאום בתהליך הזה התחלנו להכיר את האנשים עם שמות, את הבתים שלהם, פעם ראשונה שהיינו בבתים שלהם במזרה, ואת רואה שזה משפחות רגילות, ויש להם בתים רגילים, והחיים שלהם הם כמו שלנו. פשוט שם, ואנחנו פה, ואנחנו ממש לא מודעים לזה. אני חושבת שאנחנו גדלנו בסביבה שמאוד מפחדת, כי היא לא מכירה, אנחנו פשוט לא מכירים את הצד השני. ואני לא רוצה שהבת שלי תמשיך לגדול ככה. אין לציבור היהודי במדינה את ההרגשה הזו שהוא צריך להיות שותף במשהו, כי מבחינתו הכל רגיל. מבחינתו זה משהו שהוא ביום יום שלו לא צריך להתחבר למישהו, הוא תמיד רגיל שמישהו מתחבר אליו, לא ההפך. כשאני פגשתי את האנשים בעזרון, היום עוד אנשים טובים, ככה עם לב טוב, שאנחנו ישבנו ביחד, יש לנו אותו יעד שהם הילדים שלנו. באמת מה שאני חושב, שזה עושה טוב לא רק לסביבה עצמה, זה טוב למדינה, כולה אם יהיה בכל המדינה דבר כזה מופץ, בתי ספר, בלשונים וגנים וכזה מצב של ערבוב בין העמים ו... חיבור כזה שניתן להגיע איתו למצב הרבה יותר טוב מה שיש לנו היום. אני מאוד גאה ביוזמה הזאת, אני חושבת שזאת יוזמה יפה שיכולה להביא, לעשות לנו רק טוב, שאנחנו בגן העדן הקטן שלנו יכולים לעשות את מה שאנחנו אוהבים ומה שאנחנו מאמינים בו. אני עדיין חושב שצריך לעשות מאמץ לפחות שווה להגן על מדינת ישראל ולהבטיח אותה בהקמת דרכים לשלום ולפשרה ולקיום יחסים בין שני העמים. הקיבוץ הכריע, רוב החברים הכריעו, ואני, כל מה שנותר לי כרגע זה רק לתמוך ולהיות שלמה עם ההחלטה. אני הייתי רצה ונלחמת ונאבקת כך שהילדים שלי ייכנסו לתוך הגן, כי זה רווח של כולנו, הוא קיים כבר פה, הוא חלק מהבית, הוא חלק מהזהות שלנו, ולשים את הילדים שם מהר. לא, אין לי חששות. אין לי חששות בגלל שהגן שלנו נמצא בעברון. אני כמורה, גם אני בבית ספר, אני מדברת על כל הנושאים האלה, כל הפוליטיקה, כל הדו-קיום וכל השלום האלה. אז אני אומרת שאם את מדברת ונחשבת, זה יהיה חלק מהעמדה שלך. ילד בוגר הגן בשבילי זה ילד שהוא... פתוח, מקבל, לא מפחד, לא מפחד להסתובב בקיבוץ ובמזרה במקרה הזה, אבל בכלל, הוא לא מפחד כי הוא מבין את השפה, כי הוא שומע את השפה, כי הוא רגיל לשמוע את השפה של האחר, בין אם זה עברית ובין אם זה ערבית. כן, ילד פתוח, מקבל ולא מפוחד. Thank you.
חברים. זאת השיחה הראשונה שלי בתוך סדרה של שיחות מהמזרח התיכון, כי הגיע הזמן להכיר צעירים וצעירות שפועלים ויוצרים בעולם הערבי. את מוחמד אדם הכרתי דרך הפייסבוק, והשיחות איתו תמיד מעניינות ומסקרנות. מוחמד הוא חוקר והיסטוריון מצרי שהוציא לאחרונה מחקר שעסק בלאומיות וקונפליקטיות בישראל. שוחחתי עם מוחמד על מנת לשמוע ממנו בתור חוקר מצרי מה יש לו לחדש בנושא. מוחמד, מרחבה. מרחבה, רגע. איסה סמעני מניח? شايفنا منيح؟ شايفك منيح. نبدأ المقابلة؟ نبدأ. ممتاز. اخترت محمد ان تبحث موضوع القومنة او صراع الهويات في اسرائيل. لماذا؟ ليه؟ المنشط اللي انا قريته ان العرب يسطرون التاريخ من اجل اسرائيل. تمام؟ اوكي. ايه عرب؟ احنا لا فعرفت بقى ان في عرب 48 وفلسطينيه داخل المحتوى. ما كنتش اعرف حاجه خالص. الكلام ده سنه 2009. الفضول ده نمره واحد. ثانيا انا عايز اوسع مدارك. انا ما اعرفش اي حاجه عن اسرائيل وقتها يعني. فعايز اعرف في ايه وايه العرب اللي جوه اسرائيل وايه الشرقيين وايه الغربيين. الكلام ما اعرفش عنه حاجه خالص. فكان بدافع الفضول اولا، ثانيا بدافع المعرفه، انا عايز اعرف. ثالثا الجانب الأدبي اللي يهمني أكتر دلوقت، إن أنا لازم علشان أعرف أكتب رواية لازم أدرس المجتمع اللي هكتب عنه. لو أنت حكيت أنه لم تكن تعرف أي شيء عن فلسطينيين الداخل عندما بدأت البحث محمد، مظبوط؟ مظبوط. اليوم طبعا بعد ما أنت قدمت البحث تبعك لللقب الثاني، سؤالي هو كامن شقين. ماذا كان الطرح تبعك؟ ما هي أسئلتك؟ إيش كان أسئلتك؟ مثلاً الجزئية اللي تخص فلسطيني داخل المحتل، الناس دي بتعاني، إن الناس دي بتعاني من الأسرلة والعبرنة، هم مجبرين على الحاجتين دول مع باسبور إسرائيلي. فمثلاً أنت كحد عربي ما بتتقبلش الموضوع ده، لأن إسرائيل طبعاً هي العدو الاستراتيجي رقم واحد بالنسبة لك عربي، لأنها اغتصبت أرض فلسطين والقصة اللي كلنا عارفينها. فطب أنا أتواصل مع الناس دي يا ربي أعرف أحوالهم إيه؟ طيب ليه أنا ما تقبلهمش زي ما باقي الناس ما بتتقبلهمش؟ فلا أحاول أعرف منهم. فعرفت المعاناة دي وسياسة قضم الأراضي والعنصرية والقوانين العنصرية بتصدر من الكنيسة. طبعا بقى في العمل وفي التعليم وفي حتى في ممارسة الحقوق السياسية وحرية الإبداع والرأي. إيش تغير بفكرك محمد بالذات عن فلسطينيين الداخل بعد البحث تبعك؟ أنا بقيت متعاطف تماما مع فلسطينيين الداخل المحتل. الناس دي يا جماعة مش زي ما احنا تصورنا ان العرب يسترون التاريخ من اجل اسرائيل. لا مش كده خالص. فلسطيني الداخل المحتل بيناضلوا من اجل القضية الفلسطينية والهوية العربية اكتر من اي حد تاني بصراحة. يعني انت في الوضع ده يعني ان انا بحارب فعارين الاسد نفسه، مش من بره ما عرفش حاجة من بره، لكن لا من جوه فعلا. ده نضال من نوع تاني خالص. بحثك غير بالرأي العام المصري بما يتعلق بفلسطينيين الداخل، ولا النظرة بعدها ما زالت نفس النظرة إنه مؤسرين؟ نجح الإعلام الإسرائيلي في تصدير صورة العربي في إسرائيل على إنه مندمج ومنصهر تماما مع المجتمع الإسرائيلي، وبيقدم على إنه إسرائيلي صرف، لا يحمل أي هوية عربية أو ثقافة عربية، وما بيدافعش عن القضية. لا خلاص بقى إسرائيلي، وده غلط غلط غلط. لكنهم نجحوا في تصدير الصورة دي للعربي، وإحنا إن شاء الله بنحاول نصحح الصورة للمثقفين العرب. ما زال مبكر إننا نسأل السؤال إن الرأي العام عند المصريين تغير ناحية عرب 48. لا ما ينفعش نقول كده. ليه؟ طبعا الرسالة لسه، أنا بقالي مثلا ما كملتش أسبوعين وهم واللجنة أوصت إنها تطبع، فلسه الخطوات دي بقى علشان يعني القارئ المصري يعرف عن الموضوع. لكن أنا من ناحية المثقفين المقربين سواء كانوا زملاء أو أصدقاء فعلا بدأت وجهة النظر تتغير.
احنا كنا فاهمين غلط، كنا فاهمين الناس دي زيهم زي اي اسرائيلي عادي، لكن الموضوع بقى مختلف تماما لما بحكي او بتكلم عن الجزئيه اللي تخص فلسطينيه الداخل المحتل، وجهه النظر بتختلف تماما. سؤال تقريبا قبل الاخير، اذا انا بسال محمد اليوم بعد بحث طويل وعميق وكتابه 4 فصول، متخيل سيروره مش سهله يعني، ممكن تعطيني ب3 نقاط 4 نقاط استنتاجاتك بعد الدراسه هاي؟ بتقول لي رجاء فهمت 1 2 3. اولا في فرق كبير جدا ما بين الصهيونيه واليهوديه، تمام؟ في فرق كبير جدا ما بين ان انا اكون مواطن احمل الجنسيه الاسرائيليه وان انا هويتي عربيه زي مواطني الداخل المحتل. من التوصيات اللي انا كنت بحاول اعملها ان احنا لازم نتواصل مع فلسطيني الداخل المحتل باي شكل من الاشكال، علشان دول عرب زينا بالظبط وبيعانوا، ما ينفعش يفضلوا بيعانوا من عنصرية الحكومة الإسرائيلية وإن إحنا نرفضهم أو نلفظهم كعرب زيهم، هم عرب زيهم زينا بالظبط وبيدافعوا عن القضية الفلسطينية أكتر مننا أو أكتر بحد تاني بيتشدق بالقضية الفلسطينية. ممتاز محمد، يعطيك العافية، يسلموا، يلا مع السلامة، باي باي. בפעם הבאה בשיחות מהמזרח התיכון נפגוש את סועד לעביז, שהיא משוררת, מתרגמת, פמיניסטית, אלג'יראית. יהיה מעניין. עשינו את המחקר על קרבת העוני בישראל, כי רצינו לבדוק באופן מעשי האם יש הבדל משמעותי בין אנשים שנמצאים מתחת לקו העוני ושעליהם מדברים בדרך כלל כאשר מדברים על העוני, ובין אנשים שנמצאים קרוב אליהם, זאת אומרת טיפה מעל הקו ושעליהם אנחנו לא יודעים הרבה ושעליהם מדברים פחות. עוני זה מדובר על אנשים או משקי בית שההכנסה שלהם או של פרט או של משק הבית היא בגובה של חצי מן ההכנסה החציונית של משקי הבית או של פרטים בישראל. ההכנסה החציונית היא אותה הכנסה שחצי מהאוכלוסייה מסתכלת עד אליה וחצי מעליה. אם אני רוצה לקחת את קרבת העוני, אני לוקח את האנשים האלה ומוסיף להם אנשים שההכנסה שלהם גבוהה ב-25% מן ההכנסה של קו העוני. מסתבר גם, ועוד מעט נדבר על זה יותר, שרמת החיים שלהם היא לא שונה משמעותית מזאת של האנשים העניים. ואז, אם אני סוכם אותם, יש לי 18 ועוד 8, זה 26%. זאת אומרת, 26% מהאוכלוסייה בישראל הם או מתחת לקו העוני או בקרבת העוני. מבחינת רמת החיים שלהם, ההוצאות שלהם, בעיקר על בריאות ועל חינוך, הם לא שונים מהותית מזאת מרמת החיים של אנשים שחיים בעוני. בדקנו במיוחד שני דברים שהם, לטעמנו, זה מה שמפריד בין מעמד בינוני ומי שנמצא מתחת למעמד הבינוני. וזה הוצאות על חינוך והוצאות על בריאות. אני אפרט. מה זה הוצאה על בריאות? כולנו משלמים דמי בריאות לביטוח הלאומי. אבל כיוון שסל השירותים שאפשר לקבל תמורת דמי בריאות אינו זוכה למימון מלא מצד המדינה, בנוסף על מה שאנחנו תורמים, יוצא שמשפחות רבות קונות בנוסף על דמי הבריאות, קונות ביטוחי בריאות משלימים ופרטיים. משלימים זה אומר שזה של קופות החולים, פרטיים זה של חברות ביטוח. מה שמצאנו זה שאנשים שבקרבת העוני קונים פחות מכולנו. ומה שהם קונים זה דומה יותר למה שקונים אנשים מתחת לקו העוני. ההשלכות של הוצאות נמוכות על חינוך, כולל בלתי פורמלי,
ועל ביטוחי בריאות נוספים, היא שיש סיכוי רב שהילדים של אותן משפחות יהיו בדיוק באותו מצב בדור הבא. אם אני רוצה שילדים שלי יגיעו נגיד להשכלה גבוהה, אוקיי? אני צריך שתהיה לי אפשרות שהם יקבלו, שיכנסו לבית ספר טוב, שילמדו במסלול טוב בעת חינוך התיכון, שיעשו פסיכומטרי טוב. אם אני לא יכול לעשות את זה, הסיכויים שלהם להגיע להשכלה גבוהה ולהגיע לתעסוקה שיש איתה שכר טוב ולגור בשכונה טובה, כל הדברים האלה, הסיכויים רבים שהילדים יהיו באותו מצב שלי. איך אפשר להוציא אנשים מהמעגל של עוני ושל קרבת עוני? במה שאנחנו בדקנו, ולכן התמקדנו בשתי הסוגיות האלה, שירותי חינוך ושירותי בריאות, יש פתרון. הפתרון הוא בתחום הבריאות, שהמדינה תגדיל את ההשתתפות שלה במימון סל שירותי הבריאות, כדי שכל אחד יקבל את כל השירות, השירות כולל השירותים שהיום קונים בתמורה לביטוח בריאות נוסף, משלים הפרטי. חינוך, השקעה כך שלכל כפר, לכל יישוב, לכל שכונה, יהיו שם שירותי חינוך בלתי פורמלי, ממומנים על ידי המדינה. אוקיי? וזה לא בגדיל, זאת לא, זה לא משהו שאי אפשר לעשות. ללא סיוע מדינתי, מסיבי, קבוצה כל כך גדולה, חלק כל כך גדול של האוכלוסייה הישראלית, לא יכול להרים את עצמו בסרוכי הנעליים, כפי שאומרים. צריך פה סיוע עם מעורבות ממשלתית מסיבית.